הוציאו אותנו מקאופרינג לנדברג, 131 ילדים מקובנה. אני הייתי אז בן 13. באותו ערב שהגענו לאושוויץ, צרפו את הצוענים. אחרי כמה ימים, עשו לנו את המספרים על היד. הלכתי, היה שם ברז מים, חשבת אולי זה דיורק, שזה, אם אני אשפשף את זה קצת, אז זה ירד, אבל זה לא הלך. החיים הם יום ליום, משעה לשעה. הפחד הוא כל רגע. אתה לא ילד יותר. אין אמא, אין אבא, אין אף אחד, אתה לבד. ידעת אם אתה עובד קצת, אתה בינתיים חי. רתנו אותנו במקום סוסים, ואנחנו סחבנו את הגלות לכל מיני עבודות. ואתה ראית מסביבך מוזלמנים, והביא אותך למצב כזה שאתה לא בן אדם, אבל מצד שני, כן, אתה לא מאבד את הצלם. בתנאים האלה היה, עמדנו בזה יפה מאוד, לא היו שום בעיות של ריב או מכות, שום דבר לא. בראש השנה הייתה הסלקציה הראשונה. העמידו אותנו כמו מסדר, עמדנו ככה חצי ערומים, זה היה מנגלה, עם עוד כמה. והוא הסתכל, עמד ועשה שמאל, ימין, מי שרשמו את המספר, זאת אומרת שלוקחים אותו. אני זוכר שאני אז עמדתי ישר והבלטתי את החזה כדי שיראה יותר טוב, מפני שאנחנו כבר לא נראינו כל כך טוב, אבל בכל זאת, עד כמה שאפשר. ואני עברתי. היה איתנו ילד בשם לבא לחרשטינישוק, שהוא היה קטן ביותר בינינו. הוא היה בן 7. ואותו גם רשמו בסלקציה. הוא ניגש לכמה ילדים, והוא אמר, נדיר מיין ברייט, וכיפר מיר. באותו יום, לקחו לנו, אני חושב, איזה 80 ילד. תעלה המשואה. המשמר יעבור לדום. משמר, דום.